שולון? מה זה, מה זה? מה את עושה? רוקדת עם המוזיקה, מפריע לך כל כך? אני אראה לך איך עושים את זה. ככה ועם דוגמה עם השיר הכי אהוב עליי. אני אראה לשניכם יותר טוב. שלושתכם מודעים לכך שאתם יודעים רק את הריקוד של עצמכם וזה בעצם לא משנה כל כך.